אבל זה לא הכיוון, הוא פשוט סגר לנו את הכיוון. אני תמיד כבר לחשוב שדיברנו על חושית מצפון בכיוון ההפוך, ואז זה יהיה בסדר. בואי, מפה אתה יוצא החוצה ישר. כן, לא נראה לי שמשם יש. ריקי, מי שרוצה מטריה פה, וחסר לו מטריה. הנה, אני בהחלט יכול לשמש. יצאתי מהמבוך, לא, הגעת לאמצע. תמשיך לראות איך יוצאים מהמבוך. הגעתי לחלק השני של המבוך, ויודה יודה יודה לה, יודה יודה יודה, יודה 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 לה, יודה יודה יודה, דו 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 לה, ממשיך לחפש את היציאה, ונראה מתי ימצא, דו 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 לה, דו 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 דו, דו-דו-דו-דו-לה, הנה עוד מעט, ונגיע, או שכן או שלא, ללילה-לילה, ובוא נחפש, כן, אני מחפש את ה... מה? את היציאה, עברתי שני שלבים, הגעתי לסיום. הגעתי לסיום, ודו-דו-דו-דו-דו-דו-לה, הצליח לצאת מהמבוך ולקבל את הפרס, את אתי ונילי, טרילי-טרילי-לי-לי-לי, טרילי-לי-לי-לי-לי.